אחד, אנחנו לייב. כן? איפה רואים את זה בפייסבוק? לא יודע, בוא נזרום. טוב, ככה, נפגשנו פה... מה? זה גם מקליט? מקליט. גוד. אוקיי, וואו. אז מעולה, אז שלום לכל הצופים והצופות, ומי שיצפה בנו גם אחרי בהקלטה, אז נעים מאוד מאוד להכיר. בואי קודם כל נציג מה זה החשבוניסטים, תשאלו אותי המון אנשים מה אנחנו הולכים לעשות, ואם אנחנו תומכים במישהו לא תומכים, אז בואי קצת תגידי שאנחנו לא תומכים, כאילו זה לא משהו פוליטי ולא תומכים, ובואי תגידי מה נפאר. ממש לא. אז ככה, אני אגיד קודם כל את הכי הרבה צד שלי בעולם. אני כל הזמן שומעת, רואה, אני אומרת את זה בתור בן אדם שמייצג את האנשים הסטנדרטיים באינטרנט. אנחנו רואים כל הזמן שאנשים מספרים שהם עושים כסף, מפה ומשם, וכל פעם יש השקות ודברים, וכולם מספרים, לא היה לי כלום, ועליתי מ-0 ל-10 אלף דולר בחודש, וזה נראה לנו ממש מעצבן. זה אמיתי, זה לא אמיתי, כל אחד יכול, זה חרטה, זה נכון, זה לא נכון. אם זה אמיתי, אז גם אני רוצה, ואם זה לא אמיתי, אז למה מחרטטים אותנו? כאילו, אני מרגישה שיש המון המון בלבול, אנחנו כולנו מבינים שהיום העתיד זה האינטרנט, כולנו מבינים שזה העתיד. אבל איך באמת עושים את השקל הראשון? איך עושים את ה-10,000 דולר ראשונים? איך הופכים את המחשב לכספומט של כסף? זה מאוד נשמע מופרך כל הסיפורים האלה. אז אני מגיעה מהעיניים הכי חשודות בעולם, ואומרת, תראו לי שזה אמיתי. אם זה לא אמיתי, את מגיעה כאילו מהעיניים של הלקוח הממוצע שמחפש. כן, שמחפש הכסף. בואי קצת ספרי עצמך בכמה מילים, ואני גם אספר עצמי שידעו מי... אוקיי, אז אני יהודית טוביץ, אני בת 22, מנתניה. בשבע שנים האחרונות אני הייתי בעולם החינוך, אם זה בארץ, אם זה בחול, הייתי מורה, עשיתי תואר בחינוך, ומתישהו הבנתי שהדרך הזאת של עבודה היא לא הדרך הנכונה, והחלטתי שלנו לפתוח עסק, ומאוד מאוד תסכל אותי, פתאום שנכנסתי לעולם העסקים, לגלות כמה זה מעצבן, שיש בן אדם אחד שעובד קצת ומרוויח הרבה, ואומר לך, יום, אני בחוץ לארץ ואני עושה כסף, ומצד שני אני יושבת וצריכה לגרד את הלקוחות ולעשות את השיווק, ושיווק בפייסבוק, ושיווק פה, ושיווק שם, וזה מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד מתסכל, ואני רוצה לדעת מה הסוד. אז ככה, קודם כל אני אציג את עצמי קצת, ואז נספר איך נולד הפרויקט הזה, ומה המטרה שלו. לי קוראים אנטולי, טוליק אידלמן. טוליק זה השם המקצועי, אני כבר 3-4 שנים, בדיוק במצב ש... אנשים מחפשים איך עושים כסף באינטרנט, אז אני בערך 3-4 שנים, יש לי עסק אינטרנטי של אפליקציות. אני עושה אפליקציות מעל 1,000, ואני לא מתכנת. ובשנה האחרונה, פלוס מינוס חשבתי, בוא נעשה משהו שאנשים גם יוכלו לעשות כסף באינטרנט, אבל לא ידעתי איך עושים את זה. ותכלס, מה שאני עושה, לא כל אחד יכול לעשות, וזה משהו הרבה יותר מסובך, צריך להשקיע הרבה יותר זמן, אבל יש תחומים שאנחנו רואים היום אנשים עושים באמזון, נגיד באיביי, ואני די בטוח שכל אחד מכיר איזה חבר, דוד, מישהו, שהיום עובד מהבית ואין לו מושג מה הוא בדיוק עושה, והוא חושב על זה, וואלה, אולי אפשר גם להצליח. אז אני לפני שבוע בערך החלטתי שאני רוצה לראה מישהו מאמזון, ופשוט עשיתי וידאו לערוץ שלי הפרטי בכלל, לפני שהתחלנו בחשבוניסטים, מה זה בדיוק, לא מצד של בוא נשווק את הבחור, כי היום כל מי שעושה את זה, זה אנשים שמנסים לשווק את הקורס ולקבל עמלה. אנחנו לא מראים מהצד הזה, אנחנו מראים מהצד שוואלה לבדוק מי נגד מי ובאמת לשאול את כל השאלות. א', למה עומדים המספרים שהם מנופחים? למה אנשים כאילו כותבים איזה דברים כאילו זה הקיצה, זה לא אמיתי, זה לא יצליח? ולשאול את השאלה שכולם שואלים. זה המטרה של החשבוניסטים, ואנחנו הולכים להביא לפה אנשים מכל הסוגים. גם הרעיון הראשון זה ביום 50 דמי מיכאלי, מבסט סלר מאסטרי, שהוא בין המומחים היום. לפחות מה שכתוב באינטרנט, שהוא אני לא יודע, אני לא מכיר אותו אישית, בין המומחים הגדולים בארץ בתחום האמזון, אנחנו הולכים להביא כל מיני אנשים מסוגים שונים. אני אגיד סתם דוגמה, יש מישהי שכתבה באיזה פורום, אתה נמצא ברשתות החברתיות, בוא תעשה כסף איתנו. בואי לב ניזו, איך הגיע המצב הזה שהיא כותבת ספן בכל תגובה, אני לא יכול להכירה את זה, נכון יהודית? כן, בואו תעשו כסף, אפילו כן, אפילו היום היה לי איזה מישהו. בואו תעשו כסף באינטרנט. איך היא הגיעה לזה? מה היא מפרסמת? כן, למה היא רוצה שאני ארוויח כסף? בוא נשאל ככה. אנחנו באים בעיניים אמיתיות, כי רוב האנשים, רוב האפיליאט מרקטרס,
הם לא שואלים בכלל את השאלות האלה, הם רק, וואו, תראו איזה מדהים, וכאילו, כותבים לכם רשימת תפוצה, אתה רוצה להיות מיליונר, בואו תעשה ככה, די, תשאלו באמת, תשאלו את הבן אדם, למה יש עליך קבוצה של, שאתה נוחל, למה יש עליך ככה, למה זה, למה, איך אתה התחלת, באמת, ממקום אמיתי, מקום סקרן אמיתי, רעב להצליח, בוא נגיד את האמת, אנחנו דור שרעבים להצליח, כולנו רוצים להיות עבדים דיגיטליים, כולנו רוצים לטייל בעולם ולעשות תוך כסף תוך כדי בלי כמעט לעבוד, כולנו, איך עושים את זה? בפועל, זה מה שמעניין. אז זה תהיה המטרה, ביום חמישי יעלה הווידאו הראשון עם דמיון, מקווה שיהיה רעיון טוב, זה רעיון שלנו ראשון לתוכנית הזאת, מקווה שזה באמת ילך טוב, ודמיון יענה על השאלות ויזרום איתנו גם השאלות הקשות, כי יש שאלות קשות, לדוגמה מצאנו ביוטיוב, כמישהו כתב דמיון מיכאלי נוחל, ואני רואה, אני חושב כאילו הלקוח הממוצע שבודק על דמיון מיכאלי בפייסבוק או ביוטיוב, מה חושבים עליו? עכשיו בדפנו עליו, במקרה היום דיברתי עם תלמיד שלו, שהסתפרתי ושמעתי את הסיפורים, אנחנו הולכים לעניין את הבן אדם עצמו ולהציג את מה שהוא עושה, מה הוא חושב בכלל על התחום של העולם החדש, על המקצועות בעולם החדש, למה היום תואר זה קצת פחות אלמנטי, מה שאני ויועית חושבים, הוא יגיד את זה, לא יודע, לא דיברת על לפני הזה, לא תיאמנו גרסאות, אין לי מושג מה הולך להגיד. אני באמת סקרנית לדעת. אני גם סקרנית לדעת. אני מאוד סקרנית לדעת, אני בטוחה שזה יהיה מעניין, שזה יהיה ים של חומר, ים של דברים, ברור שזה יהיה מעניין. כלים לדעת מה הם הולכים, כאילו לפני שהם הולכים בכלל איזה קורס אינטרנטי, אם בכלל הם יקחו, יכולים לעשות את זה לבד גם, כל דבר שעשו לבד בסופו של דבר, יותר קשה. זה גם שאלה, למה לקחת קורס? בכלל, אני שומעת, אפילו, אני רוצה לחקור, אנחנו עכשיו יוצאים להיות חוקרי העולם החדש, מה הולך כאן, מה נסגר, אם כולם יכולים לעשות כסף, אז למה כולם עושים את זה, פשוט לחקור את כל הנושא, לא לעזוב אותו, בלי רחמים, בלי פחד, פשוט לצאת ולחקור את זה, ואנחנו לא הולכים לוותר, לאף אחד. אחלה, אז קודם כל למי שיש שאלות לגבי אמזון, הוא מוזמן לכתוב את זה למטה הפוסט, או הפוסטים שיעלו, כל מה שהוא רוצה לשאול, אנחנו ננסה להוסיף את זה לרעיון, למרות שהרעיון כבר די בנוי, ואנחנו נוסיף דברים מעניינים, יש לך הזדמנות פה לשאול מישהו באמת בלייב החומר הכי עדכני, כי בדרך כלל כל מה שרואים באינטרנט זה חומר ישן, דברים לא רלוונטיים. זה בעיקרון הכל, מחכים ליום חמישי ואנחנו מחכים עוד אתכם. יש פה שאלה, מה זה אמזון? אני רוצה להגיד, הציבור שבכלל לא יודע מי זה ציבור, אני לא יודעת מי שואלת את זה, אבל הציבור החרדי, הרבה שואלים אותי, מה זה אמזון בכלל? אז זה גם משהו שאני רוצה לתת תשובה. הדרך כלל יהודית לא אמרה שהיא מהציבור החרדי, והיא באמת כאילו, יש תחום שלם של, יכולים להתפנס מהבית, במיוחד אמהות שהם עם ילדים. זה מדהים. זהו, אני רוצה להכיר להם את זה. אבא עם ילדים, זה מדהים. לעבוד מהבית. כן, זה נשמע לי משהו באמת מדהים, לעבוד מהבית, לעבוד תוך כדי טיול. אני חרדית, לפני שנה לא הכרתי את הפייסבוק, לא ידעתי שזה קיים, כלום. יש לי, יכולים להסתכל בפייסבוק מתי הפייסבוק שלי נוצר, ואני באמת מאמינה בעולם החדש. דרך אגב, יש לנו שתי צופים, שזה כבר ממש כיף. שתי צופים. אולי שלוש צופים. כן, אולי יותר, אבל זה מה שאני אומרת, שזהו, הגיע הזמן לחקור את העולם החדש, בלי רחמים, בלי פחד, לצאת ככה לעולם החדש, לחקור אותו, אנחנו נעלה מאמרים, בלוגים, יהיה לנו בהמשך אלון שבועי או חודשי, אנחנו נחליט בהמשך, יהיה לנו ים של חומר, והחומר הכי אמין, וכל מי שמכיר אותי, ומכיר גם מי שמכיר אותך, יודעים שאנחנו לא מחפשים לסלף דברים בשביל כסף, זה לא... זה לא עסק שלנו דרך אגב, העניין של זה, זה משהו מהצד שפשוט יצא ככה, ואמרנו יאללה בוא נעשה את זה, וזה פתאום היה המון ביקוש, אנשים שאלו מה זה, מה אתם עושים, מה זה אמזון, באמת? אז ישר אמזון זה אתר אינטרנט, באינטרנט, מי אתה לא מכיר אותך. דרך אגב, שאלי הוא חבר שלי, אבל הוא צוחק, אבל הוא באמת שאלתי דרך אגב לגבי אמזון, הוא גם יהיה בהרצאה. כן? זהו, טוב, נחכה ליום חמישי. יאללה, וזה יעלה ליוטיוב, וזה יהיה בעוד מקומות. שתפו את הסרטון הזה, כי הולך להיות סופר מעניין, זה התחלה של החשדניסטים. אנחנו הולכים לבדוק את זה. חפשו את החשדניסטים בפייסבוק, ותצטרפו לקבוצה, הכל החומר חינם, אתם לא צריכים לקנות כלום. מבחינתי, רק שתפו שתפו את מי שרלוונטי לו, לא סתם אנשים שזה לא רלוונטי, שתפו למי שרלוונטי ותעשו לו טובה, ויכול שזה באמת, אם זה ישנה למישהו את המחשבה לעניין, אני אישית אשמח. יאללה, תודה רבה, יהודית. תודה.
אוקיי, תודה. נתראה, תודה.